היי לכולם, היום אנחנו הולכות לעשות ולוג מיוחד. אנחנו קיבלנו במתנה פאזל של 1,000 חלקים של משפחת ג'ורג'י עם התמונה שלנו, ואנחנו עכשיו הולכות להרכיב אותו, נכון? קודם כל אנחנו רוצים להראות לכם שזה התמונה שתהיה בפאזל, וזה 1,000 חלקים, ושיהיה לנו בהצלחה עכשיו, אבל אנחנו הולכים להרכיב אותו. תראו איזה יופי, יש לנו פה משטח שעליו בעצם עושים את הפאזל, וכאן בסקיות האלה יש לנו את החלקים של הפאזל. זה מסודר לפי חלקים בצורה כזו. קודם כל, רגע מאמי, ניקח את המשטח הזה ונשים אותו. וואו, תראו איזה גדול הפאזל הולך להיות. בואו נעשה ככה. על זה מרכיבים את הפאזל, אוקיי? את הפאזל. ואז אנחנו לוקחים את החלקים האלה ושמים פה. רגע. הנה שלי, הנה של מאור, ולאט לאט צריך להתחיל ולחפש. אתם רואות, יש פה את הפה של אימא, אז אפשר לעשות ככה. ואז חיברתי את הפה של אימא. תקשיבו, יש פה בינתיים את החלק של הפנים שלי, של מאור ושל אלמה. מה מצאת? יופי מאמי, אנחנו מחפשות קודם להרכיב את הפנים. זה ממש קשה. הנה זה של אדל. תקשיבו, אני לא יכולה לתאר לכם כמה זה קשה. יש פה את החיבור ביני לבין אלמה, את מאור, ופה את ההתחלה של אדל. אבל פה אני מנסה לקחת את כל המסגרת, אני מנסה לקחת את כל המסגרת כדי להתחיל להרכיב את המסביב לתמונה, כי יש מלא לבן, אתם רואים כל החלק של הקיר בעצם? יהיה מאוד קשה להרכיב אותו. תקשיבו, אני כבר חצי שעה רק על המסגרת הזאת, וואו, זה אחד הדברים הקשים שעשיתי בחיי, וזה רק ההתחלה, יש פה עוד שתי חבילות עם פאזלים. וואי חברים, אתם לא מבינים כמה זה קשה. אני איזה שעה ומשהו, רק ככה אתם קולטים. הם כבר פרשו. התעוררנו לבוקר חדש, אתמול הצלחתי להוסיף קצת, אתם לא מבינים. כל זה זה חלקים לבנים שמאוד קשה להבין מה לאיפה, אבל יאללה, בהצלחה. טוב, תקשיבו חברים, אחרי שכמעט הרמתי ידיים, הגיעה מילנה, ותראו איך היא מסדרת את החולצה של מאור. מה הלוז? וואו, זה נוראי, זה פשוט נוראי, בחרתי תמונה גרועה, כל הרקע הלבן הזה והחולצה של מאור, אין, צריך לעשות תמונה בסיסית לחלוטין. יואו, אתם קולטים, אתם לא מבינים, כבר נשבר לי הגב, אין לי כוח, אין לי כוח. יאללה, נשאר עוד קצת. זה לא נשאר עוד קצת, זה מתוך 1,000 חלקים, עשינו 330. זה כבר לא תהיה בעיה שלי. אתה רואי גם מחר. אני לא יכולה, תראו מה נשאר לזה קצת. וואו, תקשיבו, אני בשיא היום, תראו כמה הספקתי, כל חלק של זה, ואת כל הדל, אני ממש מקווה שאני אצליח לסגור היום את החלק הזה, זה ארוך מאוד וקשה, אבל הדל מעודדת אותי בצד. וואו, תקשיבו, אתם לא מבינים כמה זה קשה, נשאר לנו את החלק האחרון. וואו. חברים, המסגרת שלנו מוכנה, אני בשוק, נשאר לנו את כל האמצע הזה. אלוהים, כמה זמן זה ייקח לי. אתם קולטים?
מה נשאר לנו? עוד טיפ, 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 טיפה. או מיי גאד, אני לא מאמינה, סיימתי את הפאזל.